זה היה באמצע קיץ. היתרון היחסי שלנו, נניח לעומת חיות, שהם יצורים שאני כל כך אוהב, הוא שאנחנו גם כותבים שירים וגם מוכנים לנסוע אלפי קילומטרים כדי להקשיב להם באיזה אצטדיון בצרפת, בהולנד או באמריקה. חיות כנראה בכלל לא יודעות שהן לא כותבות שירים, אולי מלבד הזמירים והציפורים השרות. אז מה זה משנה להן בעצם? אולי כן. אולי אני טועה ולחיות נניח יש נפש שירית? הרי יש אנשים שנשבעים ששמעו חיות שרות בלילה, מינשופים ועד לתנים, שמייבבים בנוגות אקספרסיבית אצלנו בשכונה. אבל בינתיים, כאמור, אנחנו אנשים שזקוקים לכותבים ולשירים שלנו, ולכן, בשבוע העצוב הזה, מותו הפתאומי של צביקה פיק, יקרה את כולנו בתדהמה. ועוד אלה מנסים לכבוש את השלטון בבחירות הקרובות, בתרגילי התחברות ובמניפולציות, ופתאום היה ואיננו. כולם בחרו בכותרות מתוך שיריו כדי לנסח את האבדה הבלתי נתפסת, אבל אני הייתי שם, בימים ההם, בשנות ה-70. האוויר הישראלי התמלא מטוסי מנגינות שלו ושל המון יוצרים אחרים. וזה היה טרום הנזק ונועה קירל, ואנחנו כתבנו ושרנו שירים בדם ליבנו ובצער הורינו המאגרים. אז צביקה הצטער ישר בתור זמר ויוצר יחיד במינו, ואפילו כשהתקבל לו פעם בלאג, בגלל האקסטרה וגנדיות שלו והתלבושת המוזרות בסגנון דיוויד בואי שעטה על עצמו, יחסית לארץ השמרנית, הוא היה כבר אז נועז וממציאן. האמת שבסך הכל כולנו התקבלנו בלאג, לא פעם, אבל חתרנו למטרות שלנו. ואם מדברים עליו, אז אצלו כל שיר היה מורכב מתבנית פופית מהנגד וסולו סינטי או גיטרה שהפך ליבבה פיקית מוכרת. ועכשיו, איך אני יכול לפסוח על האמירה כשמת צביקה, מת שוב, אב, ומת אלול, ומת חומם, גם נאספתי שרי ומת אימם. רק נשארה גחלת עמומה של אהבת הקיץ הקדומה בגימל. ואיזו מנגינה מהממת כתב פה לטקסט הנפלא של חברי החסר המשורר נתן יונתן. מנגינה מינורית, מאוד ישראלית, שכשאתה שר אותה, היא שרה איתך ביחד. ושירים אחרים שלו שהתפרסמו מאוחר יותר, עלתה כבר תמונת רוק'נ'רול, עדינה וגם כסחנית, כמו בלגור איתו, ששר אריק יגאל, או בדם חם של שרי, ולעומתם שיר הפרחה של אופרה חזה מהמיוחדים והמטריסים בשירה שלנו. אני ראיתי אותו לראשונה במחזמר שיער, בתפקיד קלוד. הוא היה שם מסתורי, מרתק, לא דומה לכולנו. היו שם גם גבי שושן, מרגלית צנני הנהדרת, ואפילו כן, כן, צדי צרפתי. כן, בתפקיד בלתי נשכח. וצביקה ביניהם, כמי שלא היה ניצול של להקה צבאית, אלא יוצא דופן רזה ויפה תואר. איש מצחיק. עם החיוך הסרקסטי, המעודן שלו, כאילו צחק אל ועל העולם. הייתה לו מין צורה מיוחדת ואופיינית, לתקשורת עם אנשים. אמרו עליו שהוא חש זר, שרצה להיות צבר כמונו, ושהישראליות תדבק בו. זה לקח זמן עד שבסוף היא נדבקה. אז הדרך למסלול של השירה הישראלית נפתחה לו, החל לשחרר שירים שפיצצו את הרדיו עם השמרנים והמצומצמים שהיו אז הגל הקל וגלי צהל, שתי תחנות. וב-1973, כשהוא נבחר למלחין השנה, אילנית כזמרת השנה, ואני כזמר השנה, זכינו לחבור שלושתנו ולשיר את עכשיו אני יודע, שהלחין למילותיו של אהוד מנור. אוקיי, 1.91 מטר של צחוקים ושמחת חיים השתחררו אז בינינו באולפן, שבו הקלטנו את השיר. הוא היה מאוד גאה בזה, והוא הזכיר לי את זה לא פעם, למרות שהשיר עצמו לא אמרי בכלל מעלה. והייתה זו ביתי שירי שעשתה את הקלוז'ר, כשכתבה בזמנו תסריט טלוויזיוני לסדרת מיני מחזמר בבימויו של איתן פוקס, לפי שיריו של צביקה. איך לקרוא לזה אבא? שאלה אותי ערב אחד. ואני הצעתי את השם, תמיד אותו חלום, מתוך מרי לו. החלום של כולנו שרצינו לשיר, להלחין, לכתוב ולהופיע, ולימים סוכם בשיר, לפעמים חלומות מתגשמים, שצביקה ילחין כמובן. אז גם אנחנו וגם הטור התחרפנו השבוע, כי אני
מלכתחילה רציתי לכתוב בכלל על משהו אחר. ועכשיו מה? על מה אכתוב? על הסילואט שעושה נורת החשמל העצובה בחדר ואני יכול לבהות בשעות? על ילדיי שנסעו לחופש ברמת הגולן? על חברים שנסעו למקסיקו וחטפו קורונה מאוד אלגנטית ולא מטרידה במיוחד? על מה אכתוב באמצע הקיץ הזה? על יוקר המחיה, על תקרית הירי הנוראית, על מורים שעוזבים את המערכת, על קצר בתקשורת הפוליטית, או על מי שכונה המאסטרו, למול עונת העשור של מאסטר שף, שמנסה להתבשל קיצי, למרות שכל השופטים לבושים בסוודרים. אולי על אלה שנסו לאיסלנד בקיץ, כדי לקפור מקור ומהיפותרמיה, ואולי על ביתי שעמדה במטבח, ובשלה השבוע עם קינוע ועם שירי צביקה פיק באוזניה. בזיכרונות שלי עם צביקה אני אפילו לא יכול לומר משהו כמו פעם נסענו יחד להופיע נניח בטיזל נבי. כי כל זה לא קרה. לא הופענו יחד מעולם. לא בבית גבריאל, בכנרת ולא בצמח או מקיסרי או בצוותא. הוא דיבר איתי על זה אבל לא יצא לנו אפילו דואט כזה מהצד. דרכנו הצטלבו כאמור רק פעם אחת, באותו חורף או קיץ, אחרי מלחמת יום כיפור, עם אילנית והשיר שלו ושל אהוד. אבל בתוך הדבר הזה, הנפלא, שנקרא מרקם המוזיקה הישראלית, הכל תמיד מתברג והכל. כמו אסדת שירה ששטה לה רק לא מגז, דמיינו. ואני שוב מתגעגע ליגאל בשן ולאריק איינשטיין ולגבי שושן ולגרי אקשטיין. ולעוד אחרים, למשל דני בן ישראל, ששר את כוכב הצפון. השיר הראשון ששרתי בקן הצופים בירקון ועיצב את חיי בעיר תל אביב. ואי שם, גם ליאונרד כהן, היהודי החסר כל כך. אגב, מישהי חזרה המומה מהידרה, האי שבו נהיה נזיר לכמה שנים. אז כל אלה יכלו להכריז השבוע עם בואו של צבי על קונצרט בשמי התחלת. אבל רבק, שאיש לא ינסה להצטרף אליהם, בואו נשאיר עדיין על פני האדמה בגעגועים ליוצרים הנפלאים האלה שעלו מעלה מעלה. אז זהו, כמו אחד ממשתתפי מאסטר שף שעמד לבשל שיפוד ויצא לו מרק, כך אני מרגיש מתוסכל ואבוד משהו. כי צביקה זה הדור שלי, זה אנחנו, ומסביב גם העולם מתחרפן, מלא תאונות דרכים נוראיות, למול כל אלה שנסו לחופשות בקריטים. שים לב, הם מבשלים עם חמאה, אמרה כשהביטה במאסטר שף. תדעת מה? מצידי שיבשלו עם מרגרינה, חמאה ושמן זית, חשבתי. כי בסוף הכל קולסטרולים נגד בדידות וצער. בסוף מה שחשוב זה שנשארה אי שם אהבת הקיץ, הקדומה, או אהבת נעורים, ככתוב באחד השירים שאני הכי אוהב של צביקה פיק. זה היה בסוף הקיץ. שיר שנכתב לפני ימי טרנטינו, לפני כל השאר, והנה חלק מהמילים. זה היה בסוף הקיץ. האוויר היה חמים. הוא רחב על אופניים. אופניים בשיר ישר ממלאות אותי אושר. לה היה מבט תמים. הם הביטו בעיניים וידעו זאת אהבה, והשמש בינתיים נעלמה בים, בים. הוא הזמין אותה לגלידה, הרוס על השורה הזו, ועל גלידת פיסטוק. היא ביקשה קפה הפוך. הוא לקח אותה הצידה בחיוך, בחיוך. בחולצת טריקו הצידה, עם הג'ינסים הכחולים, את ריסיה היא הרעידה. וואי, מופלא. בלי מילים, בלי מילים. הם היו האוהבים, הצעירים, ברגעים הכי יפים של החיים. העולם שייך תמיד לאוהבים הצעירים. ברגעים הכי יפים של החיים. זמזמו, זמזמו, כמה שאתם יכולים את המילים הנהדרות של מירית שמור, שכתבה לו המון שירים נפלאים. אז מה חושב על זה העולם? אני לא יודע. רק מה אני חושב? אני חושב, זה נורא עצוב, כי הקיץ העביר עלינו יד, יותר נכון דחף לנו כפה רצינית. ומה שהיה צריך להיות רגוע וחם, נהיה קר, ביגון שתקף אותנו עם העלמותו של זמר הפופ הראשון בישראל.
יהי זכרו ברוך. זה היה באמצע קיץ. מה אני אגיד לכם? שיהיו לכם חיים טובים ובריאות טובה והמון שבת שלום. שלום וארץ. היום זה מחר שאתמול פחדתי ממנו. עכשיו אני יודעת למה, עכשיו אני יודעת כמה. כמה זה טיפשי לבחור מהדברים שלא חיים יותר מ-12 שעות. עכשיו אני יכול לקחת קו ישיר על כל התחנות בדרך לוותר. עכשיו אני יכול לשבת ולכתוב עוד שיר. אתה זה אני והשיר הזה שייך לשנינו. עכשיו אני יודע למה, עכשיו אני יודע כמה. כדאי לשיר את הדברים של החיים יותר מ-12 שעות. עכשיו אני יכול לקחת קו ישיר על כל התחנות בדרך לבטל. עכשיו אני יכול לשבת. עכשיו אני יודעת כמה. כמה זה כדאי לחיות את הדברים שלא חיים.